פעילות גופנית מאת ריקי זקן. פעילות גופנית היא חיונית. נקפוץ אחד עם השני, נקפוץ מצד אחד אל הצד השני. נמתח ידיים כאילו שאנחנו רוצים לגעת בשמיים, וננחת על שתי רגליים, אחת ושתיים, נזיז את המותניים. נרוץ סביב הבית או סביב המגרש, זה נדרש. כי פעילות גופנית היא חיונית. לא נתעצל, נקום להתעמל, אם חם או קר, בהליכה מהירה, נקיף את הכיכר. נקום להזיז איברים, נמתח שרירים, ואז משחררים. כל הגוף מרגיש שמח, על הפה חיוך זורח. נפש בריאה, בגוף בריא, תנועה מהירה או איטית, פעילות גופנית היא חיונית. מים הם החיים, כתבה ריקי זקן. גופנו מכיל מים רבים, המים לגופנו חשובים. בימים חמים ובימים קרים גם לא פחות חשוב לשתות. בתוך גופנו זורמים מים, ואיתם זורם הכל. המים מובילים את המזון שאנו אוכלים. ועוזרים לפרק את המזון שיגיע לאן שצריך, בקצב הנכון. המים שומרים על גופנו מחמסים וכיפאון. שתמיד יהיה חום הגוף קבוע, זה חשוב וזה ידוע. גופנו מכיל מים רבים, המים לגופנו חשובים. והם עוזרים לסלק ולשחרר את מה שהגוף לא צריך יותר.
על כן, חשוב לשתות, וזה לא סתם. המים חשובים לכל אדם. ויטמינים, כתבה ריקי זקן. חבורת הויטמינים לגופנו חיוניים, כל ויטמין עוזר בדבר אחר. כל ויטמין חשוב, כל ויטמין ראוי ונחוץ, ואם קצת חסר, מוסיפים מבחוץ. ויטמין A שומר ראיית לילה, משפר. ויטמין בי שמח, עוזר לגוף לצמוח ולהתפתח. ויטמין C מחזק את מערכת החיסון ומגן מפני צינון. ויטמין D חודר לכל נמש כאשר נחשפים לשמש. חבורת הויטמינים לגופנו חיוניים, כל ויטמין עוזר בדבר אחר. כל ויטמין חשוב, כל ויטמין ראוי ונחוץ, ואם קצת חסר, מוסיפים מבחוץ. מחזור, כתבה ריקי זקן. ממחזרים חומרים ועל כדור הארץ שומרים, זה מה שכולם עושים, ממחזרים. את ההשפעה שזורקים הופכים לחומר גלם, לשימוש חוזר. אז כשזורקים פסולת, לא צריך למהר, יש פח מחזור לכל חומר שאפשר למחזר. זכוכיות, ניירות, קרטונים וסוללות, בקבוקים, פקקים וסקיות. הם יגיעו מהפח אל מרכז מחזור, בו הם יעברו מהפך, ולאחר מיון נדרש, הם יהפכו למוצר חדש.
כך, לפני שנזרוק לפח, נתבונן ונבחר. בפח הכחול נזרוק עיתונים וניירות. בפח החום נזרוק שאריות, למשל קליפות של פירות וירקות. בפח הכתום נזרוק אריזות של מוצרים, כמו קופסאות שימורים. למחזורית נשליך בקבוקי פלסטיק, כמו של סבון נוזלי או מים מינרלי. לקרטוניה נזרוק את כל הקרטונים הגדולים והקטנים. ולפח הירוק מושלכת כל הפסולת שלא ניתן למחזר, כל הזבל שלא חוזר. מהפח למהפח ניתן למחזר חומרים לשימוש חוזר. כולם עוזרים, זה מה שכולם עושים, כולם ממחזרים. ארבע רוחות שמיים, כתבה ריקי זקן. מנחל דן עד לאילת יש שביל אחד ארוך במיוחד, ולכל מי ששואל זהו השביל לאורך כל מדינת ישראל. נצא לטייל בשבילי ישראל, נתבונן בסימנים ולא נתבלבל. כל שביל ארוך וקצר, כחול אל הים, לבן אל השלג הקר, חום אל המדבר. בכל שביל רחוק או מוכר, את הכיוון נבחר. צפון, דרום, מזרח או מערב, זה המצב, לדעת למצוא כיוון, כל אחד חייב. קל לזכור, עד ארבע נספור. למעלה, למטה, ימינה ושמאל, זה הכל. צפונה, דרומה, מזרח ומערב. למצוא כיוון, כל אחד חייב. צפון, למעלה, עד קצה ההר. דרום, למטה, עד קצה המדבר. מזרח לשמש הזורחת, מערב לשמש בערב שוקעת. ארבע רוחות השמיים,
ארבעה כיוונים, תמיד נכונים. קל לזכור, עד ארבע נספור. שיר לחודשי השנה, כתבה ריקי זקן. תשרי ראשון לרימון לשיר פזמון. חשוון וגשם בגן. כסלב בא עם קד קטן. תבט מביא שלג לבן. שבט ושקדיה פורחת. אדר מסכה משמחת. ניסן והשמש בגן. אייר ודגל מצויר. סיוון וביקורים בגן. תמוז ומן העץ נשר תפוז. אב צולל בבריכה. אלול מביא סליחה. אלול האחרון תשרי ראשון לרימון, אשיר פזמון. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. כתבה ריקי זקן. סיפור
סיפור לפני השינה, או סיפור על עונות השנה, סיפור קיץ קליל, או סיפור ליום חורף עז. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. סיפור ליום עצוב, סיפור ליום שמח, סיפור טוב לכל מצב רוח. סיפור על חיות, על אריה ג'ירפה או צב. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. סיפור תורה או סיפור מהאגדות, סיפור עממי שעובר מפה לאוזן דורות, משל או סיפור על רגשות. כל סיפור מלמד או דבר, סיפור ארוך או סיפור קצר, כל סיפור הוא נהדר. סיפורי החגים או סיפורים על זהירות בדרכים, סיפור על עצים ופרחים. יש סיפור לכל חג, יש סיפור לשבת, סיפור צלול או מוגז. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז.